אוקיי, אז עומדים עם כתף שמאל לכיוון הקהל, ומתחילים עם רגל שמאל לכיוון הקהל. אז עושים צעד עם שמאל, מצליבים עם רגל ימין מעל רגל שמאל, שוב פותחים את רגל שמאל, ומצליבים את רגל ימין מעל רגל שמאל. עכשיו, לוקחים את רגל שמאל, מצמידים לרגל ימין, ועכשיו עושים צעדים כמו סטפר, מתחילים עם רגל שמאל מכופפת ורגל ימין למעלה, נגדית, יד ימין, סליחה, נגדית, ועושים 8 צעדים. 4, 5, 6, 7, 8. עכשיו, לוקחים את רגל ימין ומסתובבים לכיוון הקהל. טווינג עם הידיים, מתחילים לימין, שמאל, סיבוב, שמאל, ימין, סיבוב. מורידים אותה, לוקחים את יד שמאל באלכסון, מורידים, עושים נשיקה ומיישרים את היד. סוגרים את רגל שמאל, מהנהנים עם הראש, פותחים שוב את רגל שמאל, ובתנועות מעגליות לכיוון שמאל עושים 2 סיבובים עם הידיים. סוגרים את רגל ימין, מהנהנים, ופותחים שוב את רגל ימין, ובתנועות מעגליות לכיוון ימין עושים 2 סיבובים עם הידיים. שוב סוגרים את רגל שמאל, מהנהנים, פותחים את רגל שמאל, ועושים מעין תנועות של היפ-הופ, פנימה, החוצה, פנימה, החוצה. סוגרים את רגל ימין, מהנהנים, ושוב פותחים את רגל ימין, ובתנועות מעין היפ-הופ שוב עושים פנימה, החוצה, פנימה, החוצה. עכשיו פשוט הולכים אחורה עם גב מכופף, עושים 1, 2, 3, 4, ומרימים את הידיים. ואז שוב, 1, 2, 3, 4, מרימים את הידיים. 1, 2, 3, 4, מרימים את הידיים. עכשיו, רצים במקום ועוצרים בקפיצה, כאשר כתף שמאל לכיוון הקהל ומצביעים קדימה. עכשיו אנחנו מתרחבים מהגוש שהתכווצנו עליו, ומריצה כזאת. אתם תראו בשיר כמה זמן זה. עכשיו הגענו לפזמון. אז אנחנו מתחילים לצד ימין, מריקוד הצעדים, כשרגל ימין קדימה, רגל שמאל אחורה. רגל ימין קדימה, וחיית כף. הולכים שמאל עכשיו, רגל שמאל הצידה, רגל ימין אחורה. רגל שמאל הצידה, מחיית כף. שוב פעם ימינה. רגל ימין הצידה, רגל שמאל אחורה. ימין הצידה, מחיית כף, ושמאלה. רגל שמאל הצידה, רגל ימין אחורה, שמאל הצידה, מחיית כף. עכשיו עושים סיבוב. אנחנו נפרק את זה ל4 תנועות. נתחיל עם רגל, מסתובבים כאשר עם רגל ימין. עושים 1, 2, 3, 4. עכשיו הגענו למצב שאנחנו עם רגליים פסוקות מול הקהל. ניקח את יד ימין באלכסון לכיוון שמאל, ואת רגל ימין בהמשך שלה. עכשיו נוריד את יד ימין למטה, וניקח את רגל שמאל בהצלבה אחורה. נעשה אותו דבר לצד השני. ניקח את רגל שמאל, את יד שמאל ורגל שמאל באלכסון לימין, ונוריד לכיוון שמאל. ועכשיו נחכה. עכשיו אנחנו רצים לכיוון ימין. רצים, ועושים 2 תנועות של ניקוי הכתף. רצים לכיוון שמאל, ו1, 2. רצים לכיוון ימין, 1, 2. ואז שוב רצים קצת שמאלה, ואז עושים 1, 2, 3, 4. עכשיו אנחנו הולכים אחורה, ותוך כדי מתקרבים לשאר האנשים, ואנחנו עושים אצבע צרדה. זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. נפתח את הרגליים, ונרים את היד, ונשאל לימין, נשאל לשמאל, נשאל לימין, נשאל לשמאל, ונעשה סיבוב לכיוון ימין עם נטייה כלפי קדימה. 1, 2, 3, 4. שוב, נשאל לימין, נשאל לשמאל,
נשען לימין, נשען לשמאל וסיבוב קדימה. עכשיו אנחנו, אחרי שהתקרבנו לגוש, אנחנו מתרחבים. ובעצם אנחנו לוקחים את רגל ימין קדימה, יד שמאל קדימה ויד ימין הצידה. ואנחנו עושים 4 תנועות כאלה כשאנחנו מחליפים בין הידיים והרגליים. אנחנו עושים 1, 2, 3, 4. עכשיו אנחנו עומדים בפיסוק מה? לעולם מתבק שמש? נניף את היד בתנועה סיבובית, את יד ימין, ונעשה 1, 2, 3, 4. עכשיו ניקח את יד שמאל ונעשה אותו דבר. בואי יש קפיצה באמצע. רגע. בשתי התנועות יש קפיצה, ובעצם הקפיצה היא כשרגל ימין היא בקרוס על רגל שמאל. כלומר, כך. התנועה המלאה היא כזאת. יד ימין, קפיצה ויד שמאל. ומחכים. יש בחקרת הזה עכשיו 2 קטעי סולו. אחד של החברים של גל ואחד של החברות של מור. הקטע של החברות של מור נגמר בתנועה הזאת, ובעצם כולנו מצטרפים ביחד עכשיו ועולים לתנועה הבאה. עולים בעצם לכאן בזמן. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. סיבוב. 1, 2, 3, 4. ו1, 2, 3, 4. מחכים. עכשיו רצים ימינה. רצים. 1, 2. רצים. 1, 2. רצים. 1, 2. רצים. 1, 2, 3, 4. עכשיו הולכים לחצי גורן. כל מי שמשתתף בפלשמוב. ובעצם יש עכשיו קטע סולו של קרן ותומר ושל חופית, אחות של גל ובעלה. עכשיו אחרי שהיה את קטעי הסולו של האחים, אנחנו חוזרים חזרה לקבוצה, תוך כדי קפיצות. יש 4 ספירות של קפיצות. 1, 2, 3, 4. ועכשיו אנחנו עושים שוב את הפזמון. שימו לב, הוא קצת שונה. מתחילים. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. עכשיו החלק ששונה זה בעצם בסיבוב, אנחנו עושים רק חלק ממנו. עושים 1, 2. ובחלק הזה אנחנו מנענים את הטוסיק עם ידיים על הראש. 1, 2, 3, 4. ועושים פוזת סיום. זה השלב שכולנו מצטרפים להרחבה. תתכוננו ותזכרו כתף שמאל לכאן. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8.
כולם.